от имени группы «Рух Цира» рад поприветствовать вас на презентации проекта «Дети войны». Проект дал возможность сохранить личные истории русскоязычных жителей из Нетибота, сражавшихся с фашизмом в годы Второй мировой войны. לקיים את הדברים שלשמם שרדו ניצולי השואה. לעשות הכל למען המדינה והעם, להתנדב ולהתגייס לשירות משמעותי ולהרבות את מנהיגי המחר של מדינת ישראל. בשנת 1897 כתב תיאודור הרצל, שחזה את מדינת היהודים, הוא כתב ביומן שלו, אחרי הקונגרס הראשון בווינה, היום יסדתי את מדינת היהודים. אם אני אומר את זה בחוץ, כולם יחשבו שאני משוגע, אבל בעוד 50 שנה כולם ידעו שצדקתי. בתהילים פרק ע"ח פסוק ו' כתוב, למען ידעו דור אחרון, בנים ייוולדו, יקומו ויספרו לבניהם. אנחנו באנו לספר היום על גבורה, על גברים ונשים שהתמודדו עם החיים, עם חיים קשים, עם מלחמה אכזרית, שהיו שותפים לניצחון על הנאצים. הם גיבורי מלחמה. אבל מהי גבורה? היו שרצו בראש גדוד מול אויב, היו שנפצעו, היו שזחלו בין גופות חיילי האויב לחפש מצרכים לתרופות. זוהי גבורה. אך גבורה אינה רק במעשים גדולים. גבורה זו גם לסייע למשפחת הרעבה. גבורה זו גם לממש החלטות בתנאים קשים, אם במלחמה ואם בחיים. Также мы хотим поприветствовать участников проекта «Дети войны» прошлых лет. Агранович Анатолий, Голубицкий Иосиф, Динович Вениамин, Коваленчик Ханан, Колдун Ефим, Красницкая Людмила, Лядвам Маргулис София, Розенблюм Ашкенази Бронислава, Спектрова Молодецкая Клавдия, Уц Леонид, Шлепинов Берсон Инна, Шкловер Снежко Ривка, Андреева Сильвия, Борер Михаил, Вандер Ефим, Гробер Владимир, Лейкина София, Соркина Рема, Сромин Феликс, Писман Борис, Каминский Семен, Бад Милана и Ружинский Лев, Штотланд Семен. Мы приглашаем на сцену участников проекта «Дети войны» 2014-2015 годов. Златопольский Борис, Малкеев Семен, Лившиц Сара, Свердлова Сара, Тарасова Регина. בשנת 2014 במוזיאון יד ושם התרחש אירוע מרשים ביותר. קרוב ל-300 תושבי הנגב מנתיבות, באר שבע, קריית גת, ירוחם, מרכז הארץ הגיעו כדי להכיר מקרוב את הפרויקט של ילדי מלחמה. כשאמרו לנו להיפרד, хотя бы маленькое, но хорошее в этом безумии войны. קראו לי לטפל בחייל. נכנסתי לאוהל, ומה אני רואה? קטנה, בציפייה, שאחזיר לו את היד, זחלתי בין גופות החיילים. הייתי מוכרחה והייתי חייבת שוקולד. זה שוקולד. Голубой.